הרקטות מאז שעות הצהריים בחיפה. אנחנו בכל המוקדים, עם כל המידע והעדכונים בשידור חי. בוא נדבר רגע על השכונה כאן, על שכונת אחוזה. כמה בתים נשרפו? לכמה בתים נגרם נזק למעשה? יש כבר השערה, למשל, כאן בוואדי, כאן לידינו, מתי האש, סכנת האש תוסר לחלוטין? בסדר, היו דירות שנשרפו כליל, לצערי, ו... ביום חמישי אני הייתי בניסוי בבית החיות בפקולטה לרפואה בטכניון. השריפה תפסה אותי בעבודה, שמעתי שיש שריפות בחיפה. שנינו בוואטסאפים התחיל, שריפה פה, שריפה שם. גיל, אני אפילו זוכרת שבבית ספר הערכנו קצת ריח של שריפה ויש... היא עושה לי בית רב מאריאל, אחרי זה גם נודע לי שהבית עצמו נשרף, אז... ממש כאילו ניסיתי להגיע לחיפה למרות שכולם אמרו שלא וזה, אבל לא, פשוט לא היה אפשר. ממש לא היה אפשר, אז פשוט מחדרה, עד שכבר הגעתי לחדרה, כבר חזרתי לתל אביב. אני הייתי במשרד ועבדתי, קיבלתי טלפון מירונית, שאם אני יכול לקחת את רותם, כי שולחים את הילדים הביתה ליתר ביטחון. אני הייתי בבית ובכלל לא ידעתי שיש שריפה עד שגרשון הגיע עם רותם. והיה רוח נוראה בחוץ, ואז גם הודיעו שאנחנו צריכים להתפנות, וממש היה התלבטות מאוד גדולה, לא ראינו שום אש ולקחנו את הסיכון ונשארנו בבית. הלכתי לבית של אבא של חברה בקרמניה. עם כזאת מטלית, היה לי איזה מטפחת, הרטפתי אותה ושמתי על הפנים. הייתה פה קבית פה למטה, למעלה, ואת הכלבה הם ראו, הם אמרו לי שהם ראו, היא ברחה. ויום למחרת היא חזרה, זה היה הנחת רווחה אצל כל המשפחה, שלפחות הכלבה לא נפגעה. ואז לקראת הערב, היא מתקשרה ואמרה שהייתה בבית, נשרף וכל. ואז הלכנו לכם. מפה ראינו את הכל. בסביבות 11 הבוקר ראינו כל השמיים היו כאלה מעוננים ו... ואז אנחנו מסתכלים, אני רואה משם מתחיל איזה השב הכבד. מהכיוון ההוא. ממש מה... כן, איפה הבתים? הבנו שאנחנו צריכים לברוח ופשוט ברחנו מהבית. בקיצור, האש קילתה פה את הכל, מי כמוכם יודע גם, כולל עד למעלה, כל הצמחייה, עד למעלה, עד... עד הכל, את הכל. באותו לילה איתה הגיעה לפה כמה פעמים, אמרתי לו, לפחות תביא לנו מברשות שיניים, היינו צריכים איזו תרופה, היינו צריכים... הוא הביא הכל, אבל הכל היה מלא פיח, אי אפשר היה להשתמש בכלום. אתם יכולים לתאר לכם כמה מכונות כביסה היה צריך לעשות כל יום, ואת התור למקלחת? בתחילה הבנו שהלך הסלון והמטבח, אבל להבין את הנזק העצום שהיה לנו פה עם השמונה מחולות שזרקנו פה ואת כל הבית מחדש, זה לקח לנו חודשים עם הרבה אנשי מקצוע להבין את הנזק הזה. הריח, אם אפשר היה לצלם את הריח, היה טוב. כאן יש עשן קרוב. למה אני לא רואה? רגע, אני צריכה משקפיים. עכשיו אני רואה. ושם הרחוק יש עוד יותר עשן, את רואה? זה את רואה כאן קרוב. כמו בפומפי, כאילו אתה רואה, השארנו קלים בקיור, איזה פה איזה סיר, פה איזה קורנפלקס על השי, שכל ככה התעדה. Thank you.
עומר השאיר את מגירת הגרביים פתוחה. וואו. בגלל זה הגרביים שלה, זה אי אפשר לשקם את זה. מה עם המחשב של עומר? זה יורד. מה זה הקלסר הזה? את צריכה אותו? זה של השבוע שבצלעת. לא יודעת, אימא. בוא תגידי לי מה לעלות למעלה, שאני מתקדם לך. מה שיש לך? זה עושה אילון כתורי. אני הייתי עם סבא וסבתא שלי בזמן השריפה. הבית, הסלון השחור שלי, נשרפו. אני הרגשתי עצב קצת, שמחה וכעס. אני קיוויתי שהכלבה שלי לא מתה. עכשיו הכלבה שלי איתי מאתמול ואני יגור בדירה מתחת לבית של סבא וסבתא. מאת רותם. משעמם העבודה הזאת. לא, דווקא מענה. עדיף על שיעור תנ"ך. באמת? עדיף על יחזקאל למזיין. אתמול היה ספרות. אתמול היה ספרות, נכון. אבל עדיף תנ"ך לספרות, אבל עדיף להפריז עם שניהם. איפה הידיים? ואת האף. תראו אותה, הייתה פועלת. פועלת. כל הכרמל, בואי נעשה פה כל הכרמל, כל הרחובות, כל הרחוב שלא נפגע פה. בלצ'וק! הנה, ככה נראות הידיים, לך אין שפם. תגיד איזה משהו טוב למצלמה. קוראים לך איתי? כן. כן, ובאת לעזור? כן, אמא שלו באה. אמא שלו באה. ואיך קוראים לך, חמוד? טלי. טלי. אתה הולך לטרמפולינה. לא. רגע, לחכות אדם. רותם, רותם. וואו, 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 וואו. למה את לא לוקחת כפפות, מותק? גם עומר, למה אתם לא לוקחות כפפות? וסדרות יוצאים לפי הסדר. כך, תתן לנו של החבילה ההיא. כל יורד גשם. ומי שנהנה מהכיסויים החדשים, זאת בל. אני אומרת שאני הגעתי לפה בימים שהפועלים פינו פה ופשוט ראיתי את כל החיים שלנו מתגוללים בפיח על הרצפה. מכתבים, ניירות, חלקים של משחקים, פשוט הכל היה רהיטים. זה
אתה מרגיש שהחיים שלך התפרקו. זה היה מאוד כואב, זה היה קטע מאוד קשה, אני זוכרת שממש נשברתי. למה לא? ככה, אין לי כוח. משפחת פלג הפועלים הכי חרוצה. תורידי. אני מורידה מותה. לא, יש עוד מקום, אתה. טוב, זה נשמע שזה בשלבי סיום שמונה מתה. מה שכן השגנו מהעירייה זה פינוי של כל החפצים המתכתיים שהתגלו בוואדי אחרי שהוא נשרף. גם זה היה מאבק, אבל את זה השגנו בסוף. היינו צריכים לעשות חפירה מאוד מאוד עמוקה באזור הסלון כדי לאטום את כל המסד של הבית שכל האיטום נשרף. זה היה פרויקט מאוד מאוד גדול וחפירה גדולה לעומק של 3 מטר. התקשר אלינו לאוניד מהעירייה, מהפיקוח של העירייה, לשאול מה זה החפירות שאנחנו עשינו והאם מילינו את הבור אחרי שרוקנו אותו. הוא ידע שרוקנו אותו. והוא קיבל תלונה משכן אנונימי. והבטחתי לשלוח לו תמונות, ואכן שלחנו אחרי כמה ימים, ומאז היה שקט, אבל אחרי עוד כמה שבועות שמענו מאיגור הקבלן שהיה ביקור של אותו לאוניד פה בשטח, כי דיווחו לו שאנחנו בונים גשר. אז הוא בא לראות מה זה הגשר, והוא גילה שאין פה גשר, יש בנייה. יש הרבה עבודה בגלל השריפה? יש, כן, יש. חבל, חבל שהיה שריפה. זה קודם שפך בטון רך למטה. סימן גרס. אני
זה איגור? זה איגור? אם אמרת לי, ראיתי מצלמה, הבנתי מי זאת. והנה הארכיטקט אייל שאחראי על הכל פה. למה החלטנו ככה? רק בגלל שיש את הפתיחה הזאת. סליחה, 5-4-3-80, 20 מטר. גם פה, שבו. הנה, עומר, בוא תביא פה, אני אשמח את זה על הקיר כדי שלא יביקו אחר כך, שאמרנו, לא אמרנו. מה הארכיטקט אומר על העבודה הזאת? אבל כן, אני חושב שסך הכל, מאז יצא מתוק. קצה בטון, כן. אז זו שאלה איפה תהיה עוד מדרגה, כי אנחנו מייצרים פה עוד מדרגה. אייל אמר שהיא תהיה פה משהו כזה, אודי אמר שהוא צריך לחשוב על זה, איך בדיוק תלך המדרגה. והוא אמר לי חד משמעית, המדרגות האלה לא מפרקים. מה זאת אומרת לא מפרקים? אני משייף אותם, כן. היא משייפת אוטומטית. כמו שזה? על זה או שהוא מפרק ומשייף לא, לא ומחזה? לא, לא מפרק, משייף וצובע. משאיר. כן? כן, הוא אומר חד משמעית. אני אומרת שאנחנו בישורת האחרונה, אבל זה מתיש, מאוד מתיש. יהיה בסוף יפה, כן. היה חום אימים, ובכל זאת באתי לצלם את המנוף, זה מצטלם מצוין, והתרוצצתי למעלה, למטה, 60 מדרגות, ובסוף קיבלתי מכת חום, זה לא היה נחמד. מה איגור מיר? שתעברו ב-11? רגע, רונית, אתם עוברים ב-11 לאוגוסט? מה עשו? זה התוכנית, אבל אנחנו גם בונים על הבית שלכם. אז אני אומרת שכשקורה לך שריפה בבית, אז כולם מאוד מרחמים עליך. ובשבוע הראשון גם כולם נורא נורא רוצים לעזור לך. אבל בחלוף הזמן נשכחים הרחמים והאמפתיה, ומתחילה הצרות העין והקטנוניות. פה בויטקינס יש גם כמה שכנים נהדרים, אבל יש כמה שכנים שכששמים להם שק חצץ בצד שלהם על ה... אדמה ליום, אז הם קוראים למשטרה, וכשמביאים מנוף שחוסם לדקה את המעבר בכביש, אז הם קוראים לעירייה. איגור כבר אמר גם לפקחים, גם לשוטרים, בואו, שבו פה כבר קבוע, תעזרו לי, חבל שתלכו ותחזרו. אולי תספר לי בינתיים מה היה אתמול. היה פה שמח, הבחור פשוט דרק אמיתי, אין לי מילה אחרת תאר אותו. מושך את הקבל של בזק, למה? תמשיך לעשות נזקים, תמשוך, תקרא, חופשי. אתה הבנת אותי? לא מרשה לך לצלם אותי. מה בעיה? זה פלילי. ומה שאתה עושה עכשיו זה לא פלילי? לא? אתה עושה נזק לכבל של בזק. תתלונן אצל בזק. איזה רגע היה הכי קשה? רגע. רגע הכי קשה? איזה רגע היה הכי קשה? לך, לך.
אולי הצילומים האלה. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, תנור גדול לבנר, ואש תמיד טבעה, בחלומות שבעה וערובה גבוהה, בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה.